אולי אף פעם לא שמעת על רובינג'ל, אולי אף פעם לא שמעת, אבל אני מתערבת איתכם שכבר יצא לכם לשמוע את רובינג'ל. היא בטח לחשה גם לכם מילים מתוקות, מלאות ניחוח. תריכי עכשיו עם הלב, תריכי את מה שאי אפשר לשכוח. כי זה מה שהיא עושה לי שוב ושוב, הרובינג'ל הזאת. היא מזמינה אותי להקשיב עם הלב ולהתבונן עם הלב. ואז, מה קורה אז? אז קורים כל מיני דברים לא צפויים. למשל, באמצע היום, בפארק עירוני, חיבקתי גנן אחד קצת תימהוני. ככה זה כשהלב מריח דשא שזה עתה נקצר, ומעמיד שם את אבא עם הניצי דשא בשיער. היי, אני מירב. רובינג'ל הגיעה אליי לפני כמה חודשים. היא לחשה לי באוזן כל כך חזק וברור, שהחלטתי לכתוב את הסיפור שלה. אחר כך הוספתי לטקסט גם את הדפסים. עכשיו יש ספר שלם שמככבת בו הרובינג'ל הנ"ל, והספר הזה מדבר על הקשבה עמוקה לעצמנו, ועל ההזדמנויות שההקשבה הזאת מניחה לנו בצד הדרך. זה ספר ללא גיל, ויכול לדבר ללב של ילד קטן, ללב של אחותו המתבגרת, ללב של האמא. כדי להוציא לאור את הספר הזה, החלטתי לפצוח בקמפיין מימון המון, ולפנות אליכם, האנשים המאוד מסוימים שעומדים מאחורי המילה המון. הפנייה אליכם היא בעצם הצעה. אם אתם מאמינים בספר הזה, אם הלב שלכם אומר לכם שיש בו משהו, ואתם רוצים כזה, בואו תרכשו אותו כבר עכשיו. תודה שהקשבתם, אולי אפילו קניתם, בשמי ובשם רובינג'ל.